אתם לא עוזבים אותנו, כי קרה מה שקרה שלשום בסורוקה, ברחבת הכניסה, סכנת חיים, ואתמול, אתם יודעים הרי שמתברר כנראה שאני לא מושלם. ואתמול הייתי צריך את פישלר כבר, פיני פישלר. אבל הוא עכשיו איתנו, אני מוכרח לשמוע ממנו את התובנות שלו, על מה שהוא מכנה, וזה כבר מטבע לשון במדינת ישראל, לא חשוב אם זה אלשך או זה ההוא שבא ממגב, נו, אני לא זוכר את השם שלו. שבתאי משהו, שבתאי. שבתאי, מה השם הפרטי? יעקב, יעקב שבתאי, ההוא מהצילומים עם האקדחים ועם האקדחי קפצונים, כאילו עכשיו שחרר את ירושלים, אותו שבתאי. פישלר? בוקר טוב. בוקר טוב, אני מה זה אשתדל? אני מה זה אשתדל לא ל... לא להפריע לך, אבל העניין של לואי דה פינס, מה זה תופס אותי יותר ויותר? אבל כל זה חוכמה בדיעבד, אבי לצון, כי אני צועק את זה כבר שנים ואף אחד לא רצה לשמוע. זו חוכמה בדיעבד, אני אמרתי שהכתובת על הקיר ושהמשטרה לא מתפקדת שנים רבות רבות מאוד. אני דיברתי על ימי דנינו, ואני דיברתי על מפכלים קודמים, ואני דיברתי על ימי אלשיך השחורים והאפורים, ואני הזהרתי... והיום אני קורא בעיתון הארץ איזה כותרת שבכלל מוציאה אותי מדעתי. מה? בכירים במשטרה, הנגב מלא איים של חוסר משילות, הם הולכים ומתרחבים. אז אני אומר לך, ואני צייצתי את זה הבוקר, מי שצריך ללכת זה מפקדי המשטרה, זה מפקד המחוז הדרומי, גם קודמו שקודם למחוז חוב וגם קודמי קודמיו. אני צעקתי את זה הרבה מאוד שנים. תגיד, מה הם עושים, הקצינים הבכירים האלה במשטרה? סוב אותי רגע. הם עושים תקצים. מה הם עושים? אבו, מה משלמים להם כסף ולאחר מכן פנסיה תקציבית לכל החיים? זה הרבה מאוד כסף. אני מאחל לך פנסיה שלהם, אני מאחל לך לשכה כמו שלהם, ואני מאחל לך רכב מפואר כמו שלהם ונהג צמוד כמו שלהם, ואני רוצה לתת לך ברשותך דוגמה, כי אתה בעיניי מומחה ספורט, אם אפשר לתת לך מטאפורה. בבקשה. תשמע, אדון אבי רצון, יום אחד אתה מתמנה למאמן קבוצת ברצלונה, ואתה מרכיב הרכב של 11 כוכבים, והקבוצה הזו בניהולו של אבי רצון חוטפת גולים כל שבת או כל יום ראשון, ולא מצליחה להפקיע גולים כל יום ראשון, שם זה בימי ראשון, ומפקיעה ומקבלת גולים ולא מצליחה להפקיע. מה קורה למאמן אבי רצון? הרי מישהו שם בהנהלה קורא למאמן אבי רצון. הוא אומר לו, תשמע, אדוני, אתה לא מספק את הסחורה. הקבוצה עומדת לרדת ליגה, ואתה מקבל ביתה והולך הביתה. אותו דבר בדיוק אמור להיות במשטרה. המשטרה במחוז הדרומי אינה מספקת את הסחורה שנקראת משילות וביטחון והרתעה לתושבי הדרום. שנים רבות, מישהו אומר היום בעיתון הארץ, יש 100,000 כלי נשק ואמצעי אמל"ח בדרום. 100,000. עכשיו אני שואל אותך, תן לי אתה הסבר, ואני לא המראיין. תן לי דוגמה של קצין משטרה אחד, שאמרו לו, אדוני, אתה הולך הביתה. אתה לא מבין שאינך עושה את העבודה. יניב קובוביץ' אתמול צייץ ציוץ, אני לא יודע אם הוא נכון או לא, אבל הציוץ הזה יטריף אותי. ויניב קובוביץ' אומר שיש מפקד תחנה בדרום הארץ, כן. שאומר לאזרחים, ברגע שמגיע אליכם פורץ הביתה, תנהלו מאחורי וואו, דלתות. וואו, כן, קיבלתי את זה, אבל אתה יודע, אני מאוד מקווה בשביל קובוביץ' שזה לא פייק. כי אם זה נכון, אז זהו, אז זה לא לסגור את הנגב. זה לסגור את המדינה. אני אומר, אם זה נכון, זה היום ונורא. ואם זה לא נכון, אז צריך לבדוק. יניב קובוביץ' לא כותב דברים בעלמה. אני מכיר את יניב קובוביץ' הרבה מאוד שנים. צריך לבדוק את הדברים האלה. יכול להיות שהייתה פליטת פה של קצין משטרה. אני לא רוצה לתת לך הרצאה. מה זה פליטת פה? מה זה פליטת פה? זה מה? זה אמירה מכוננת. זה פליטה, זה DNA. זה משהו שמה לא תקין. עכשיו תראה. לפני שלושה שבועות, לציבור יש זיכרון קצר, לפני שלושה שבועות קיבלו את איילה חסון במחוז הדרומי לקראת אולפן שישי, קיבלו אותה כמו מלכה. היה שם מפכ"ל ומפקד המחוז הדרומי ומג"ב
וימר, ומטוסים, ומסוקים, ועשו לה סיור, והיא עברה, ואמרו לה, עשינו, ובנינו, והנה, והנה, והנה. וזה הפייק. זה הפייק. לא יניב קובוביץ' הוא הפייק. הפייק הוא שעשו לה הצגה שאין בה כלום. אין בהצגה הזו כלום. אנחנו, כמו בחברת קוקה קולה, אנחנו רוצים מהמנכ״ל שורה תחתונה שהיא שורת רווח. אחרת מועצת מנהלים מתכנסת, במקרה הזה זה ממשלת ישראל, ואומרת למנכ״ל קוקה קולה, אדוני, אתה כושל. אתה מביא לנו דוחות רווח והסבר. דוחות רווח והפסד, ואתה מראה הפסד. אנחנו לא יכולים ככה. מה זאת אומרת איבדנו משילות? מה, איפה קבור בן גוריון? נדמה לי שהוא קבור בדרום איפשהו. מה זאת אומרת איבדנו משילות? אז על מה אני משלם מיסים כל שנה ואתה משלם מיסים? הלוא התפקיד שלהם זה לא לקחת רק מיסים. התפקיד של ממשלת ישראל, של מדינת ישראל, של משטרת ישראל, זה לספק את הסחורה. הסחורה נקראת ככה. בינתיים הדרום הולך ומדרדר. ומה קורה בצפון? ומה קורה עם הפשיעה החקלאית? כן. ומה קורה בתאונות הדרכים? ומה קורה בפריצות וגניבות? ומה קורה ברצח? ומה קורה באונס? אתה זוכר סטודנטית באוניברסיטת באר שבע שהתקשרה למוקד 100 ואמרה, הוא הולך מאחורי רוצה לאנוס אותי, והמוקדנית תרקה לה את הטלפון אוי. במוקד 100? אתה מבין למה מפקד המחוז צריך לעוף הביתה? פישלר, תודה רבה. שלום. בוקר טוב. וואו, והכל מתקשר, הכל מתקשר. לפיד שירו עליו בלבנון, וקטיושות על ידו בקריית שמונה, והסיפור של המפכ"ל, שבאמת כנראה התפקיד הזה גדול עליו, והוא בכלל לא מבין אינטלקטואלית, אינטלקטואלית הוא לא מבין מה התפקיד שלו במדינה כמו מדינת ישראל. ולדעתי הוא עדיין לא יפנים מה שקרה בכלל בסורוקה. וכל זה מתחבר לי, איך לא? לתיקי נתניהו, ליהודית תירוש, לליאת בן ארי, לבן של ליאת בן ארי, לשי ניצן, למנדלבליט. שש שנים, אחרי שש שנים, וחציות אוקיינוסים, ומאות מיליוני שקלים, ומלונות 5 כוכבים. הם מבקשים עדיין השלמות. וכאשר פרקליטי נתניהו ביקשו את ההשלמות, הם ניתחו בבוז על ידי אותו אחד שמוחזק בגרון, ושנעלם ונעלם בחודשים האחרונים.